אוקיי, זה סרטון הוכחת הצלחה ראשון. בעצם פה אני מראה את הפונקציה ג'יירוטרן, שעכשיו היא פונה ל-90 מעלות, יש לה לעשות את זה 6 שניות. זה ה-PID, הקופיציינטים של ה-PID, זה P, זה I, זה D. וזהו. אנחנו רואים שהלדים בצבע ירוק, זה אומר שאנחנו יכולים כבר ללחוץ על הכפתור של הסטארט, לכפתור הזה. עכשיו כעבור 2 שניות, והנה הוא מתחיל להסתובב, כרגע הוא מסתובב לאט, והוא פנה ל-90 מעלות. עכשיו נחכה 10 שניות, והוא יתחיל לפנות עוד פעם. עוד ממש עכשיו. והנה 90 מעלות. כרגע צריך להוסיף לו את בעצם, הבעיה שלו זה שהוא לא הוספנו לו מספיק P, מספיק D, אז צריך להוסיף לו עוד D, אתה רואה מה ששמה הכחול, זה 5 הזה. צריך להוסיף לו עוד D כדי שהוא יתקן לכיוון, כאילו אחרי שהוא עשה אוברקיל, שהוא יוריד אותו עם הנגזרת השלילית. זה מה שאנחנו צריכים כרגע. אז אנחנו נשחק עם הקופיציינטים, אבל כרגע זה עובד, הנה פונקציית ראשונה של PID עובדת.